איך אירעה התקלה הנוראית הזו שלבכם גס גם בחיי האחים והאחיות שלנו, ולבכם גם גס בחייהם של ילדים, של נשים, של קשישים, רק מכיוון שהם משתייכים לעם האחר. איפה במסורת ישראל למדתם את גסות הרוח הזו שמביאה חברי וחברות כנסת לעמוד כאן על הבמה ולומר שבקרב 2.3 מיליון פלסטינים אין אף אדם חף מפשע? מתי אירעה המוטציה הדתית, הרוחנית והלאומית והמוסרית הזו בקרב הקהלים שלכם? שעומדת כאן מחוקקת ואומרת שבקרב 2.3 מיליון איש אין אחד חף מפשע. תינוק בן יומו הוא לא חף מפשע. אתה יודע מי דיבר ככה? הגרועים שבשונאי ישראל. אלה היו הטקסטים שהם הוציאו מהפה שלהם. ואתם נושאים את שמה של תורת ישראל בפיכם. בגאון. בגאון? כן. בביזיון. בגאון. האדם שעומד ואומר שאין בקרב 2.3 מיליון איש אחד שהוא חף מפשע, לא נושא את תורת ישראל בגאון, אדוני היושב-ראש, הוא נושא אותה בביזיון, בביזיון מוסרי, עבודה זרה, גם ביחס למצוות פדיון השבויים וגם ביחס לערכים אנושיים. היהדות בישרה את הרעיון הגדול של בריאת כל אדם בצלם אלוהים, של קדושת חייו של כל אדם. ואתם, לאיזה תהומות מוסריים אתם מביאים את החברה הישראלית?